המיליון הראשון קשה, אבל המיליון השני בלתי נמנע, אמר הוא אחד מהאנשים העשירים ביותר בעולם. למה הוא אמר את זה? איך זה באמת עובד כשיש לך הרבה כסף? למה כל כך קשה להגיע למיליון הראשון, ואיך אתם יכולים להגיע לשם? על כל זה נדבר בסרטון היום, אבל לפני שנתחיל, אני עומר ביבי, מנכ"ל מכללת סקילס, ובדיוק כמוכם לא הגעתי עם משפחה עשירה, ובניתי את כל מה שבניתי בעזרת סט כלים שצברתי לאורך השנים, שעזרו לי להגיע לאיפה שאני נמצא היום. אם זה היה קל, בכלל לא. האם כל אחד יכול להגיע לפה? חד משמעית כן. אז בלי לבזבז זמן, בואו נבין איך עושים את זה. הדבר הראשון שאני הולך לדבר איתכם עליו זה הגיל שלכם. אם אתם מעל גיל 25 ויש לכם עבודה יציבה, קריירה מבטיחה, או שאתם בתהליך של תואר שאתם נעולים עליו, הסרטון הזה הוא לא בשבילכם. אתם כבר נמצאים בסיטואציה שהחיים כבר ריקו בכם, שהחשבונות כבר מצטברים, שההבנה שלכם לגבי כסף כבר התקבעה, ולכן מה שאציע לכם זה למקד את מלוא האנרגיה שלכם כרגע בללמוד איך להשקיע את הכסף שלכם לטווח ארוך, מבלי להתעסק בזה יותר מדי. עכשיו בואו נדבר על מי שכן הסרטון הזה מתאים לו. הסרטון הזה מתאים למי שמבין שלעבוד מהבוקר עד הערב בשביל פרוטות זה לא דרך חיים. למי שמבין שכדי לצאת מהמשחק צריך לדעת את החוקים שלו. למי שמבין שכסף מגיע אך ורק לאנשים שמבינים את משחק הכסף, ושכסף בורח מאנשים שמפחדים ממנו. אז אם אתם מהאנשים האלה, כדאי שתיקחו מחברת ועט ותתחילו לרשום. הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה להכין רשימה של כל מקורות ההוצאה שלכם לעומת כל מקורות ההכנסה שלכם. וזה יהיה בצורה חודשית למשך 3 חודשים אחורה. מה זה אומר? בצד של ההוצאות אני רוצה שתרשמו את הקטגוריות האלה בלבד. דיור, תחבורה, אופנה, מזון, ממשלה, חשבונות ומותרות. בצד של הדיור תרשמו את כל מה שקשור למגורים שלכם. זה יכול להיות שכר דירה, משכנתא אם יש לכם לדירה שאתם גרים בה, חשבונות של הבית, הוצאות חובה לבית, כמו אם נשברה הדלת ונאלצתם להחליף, תחבורה, שזה כל מה שקשור להוצאת הנסיעה שלכם. זה יכול להיות עלות הרכב החודשית, ביטוח, דלק, אוטובוסים, רכבות וכולי. לגבי האופנה, כל הוצאות הביגוד והנעלה שלכם. לגבי המזון, תרשמו כל הצעה שקשורה לאוכל, כולל הוצאות סופר, כולל ארוחת צהריים בעבודה וכולל הגלידה שקניתם שרציתם משהו מתוק. עכשיו לגבי ממשלה, תכתבו את כל ההוצאות המיסים שלכם, ביטוח לאומי, ארנונה, ואז בקטגוריה האחרונה, את ההוצאות המותרות. אחרי שעשיתם את כל זה, תכינו רשימה של כל מקורות ההכנסה שלכם וכמה הכנסתם מהם. שוב, ב3 חודשים האחרונים. מקור ההכנסה יכול להיות משכורת, בעסק שפתחתם, עבודות צדדיות שאתם עושים, השקעות שמניבות לכם הכנסה פסיבית, דיבידנדים שאתם מקבלים ממניות שהשקעתם בהם. ואחרי שיש לכם את כל הרשימה הזאת ביד, אני רוצה שתעשו בדיקה. האם כל ההכנסות שלכם מכסות את כל ההוצאות שלכם? אם התשובה היא לא, זה אומר שאתם כבר מתחילים את הדרך שלכם עם בעיה וחייב לפתור אותה באופן מיידי. אז איך פותרים אותה? יש הוצאות שקשה יותר לקזז, כמו דיור, תחבורה ומזון. שאר ההוצאות ניתן לקזז מבלי לפגוע יותר מדי באורך החיים שלכם, ובמקביל לקזז אתם צריכים להרחיב את מקורות ההכנסה שלכם, כי מה שיש לכם כרגע פשוט לא מספיק. במידה והתשובה שלכם היא כן, אתם רשאים לעבור לשלב הבא, שהוא הגדלת מקורות ההכנסה הפסיביים בלבד. ההגדרה לאדם עשיר היא לא כמה כסף הוא שווה, אלא כמה כסף נזיל יש לו למחיה. יש אנשים ששווים על הנייר 100 מיליון דולר, אבל בפועל מבחינת תזרימית הם יכולים לחיות ברמת חיים נמוכה. כל משחק הכסף מתבסס על תזרים מזומנים. אתם צריכים להגיע למצב שכל מקורות ההכנסה הפסיביים שלכם מכניסים לכם כסף שגבוה יותר מכל ההוצאות שלכם. במצב הזה אתם לא צריכים לעבוד עוד יום אחד בחיים. אז איך מגיעים למצב הזה? האמת שזה הרבה יותר קל ממה שרוב האנשים חושבים, אבל זה כן משהו שלוקח הרבה זמן, ולכן חשוב מאוד להתחיל את זה באופן מיידי. כדי להגיע למצב הזה, אתם חייבים לקחת לפחות 10% מהמשכורת שלכם ולהשקיע אותם בפיתוח שתי דברים. הדבר הראשון זה פיתוח כישורים עצמיים. ככל שאתם תהיו שווים יותר בפני המעסיק שלכם, בפני הלקוחות שלכם או מול שוק ההון, כך אתם תרוויחו הרבה יותר. ולכן אתם חייבים להיות בלמידה מתמדת, אסור לכם להפסיק לעולם. תזכרו שלכל מקום שאתם רוצים להגיע, יש כבר מישהו שהגיע לשם והוא יכול בעזרת כסף לחסוך לכם את הדרך. כמו שאתם עושים פה איתי, לי לקח 4 שנים, עד למצב שהגעתי שיש לי חברה שמכניסה 7 ספרות בחודש, תיק השקעות שעובד בשבילי 24/7, וחדר מסחר שסוחר בכסף שלי ללא הפסקה. ולכן כל מי שמגיע אליי שהוא בתחילת הדרך, זוכה לקיצור דרך משמעותית. בסופו של דבר, שתרצו ללמוד, תוכלו ללמוד באופן עצמאי על ידי ניסוי ותהייה. זה פשוט יעלה לכם הרבה מאוד כסף והרבה מאוד זמן. ולכן, עדיף לכם לשלם למישהו שכבר עשה את כל הטעויות, על מנת שהוא יחסוך לכם את הזמן הזה. הדבר השני שאתם חייבים לעשות זה להשקיע את הכסף. הכסף שלכם תמיד חייב להיות בתנועה. ברגע שמשעמם לכסף שלכם, הוא פשוט ילך למישהו אחר שיודע מה לעשות איתו. תדמיינו שהכסף שלכם זה הבחורה הכי יפה בבר. אם תשבו לידה ולא תעשו שום דבר, היא פשוט תקום ותלך למישהו אחר שידע איך להצחיק ולהרשים אותה. ולכן אסור לכם בחיים לשעמם את הכסף שלכם. אתם חייבים לאתגר אותו ולתת לו לעבוד עבורכם. מה שמוביל אותי לשלב הבא איך להניע את הכסף, שגם שם יש לכם 2 אפשרויות. אפשרות ראשונה, אם יש לכם הרבה זמן פנוי, אתם יכולים להתחיל לפתח עסק שיכניס לכם כסף מהצד.
מה שצריך בשביל עוד 10,000 שקל בחודש זה 10 אנשים שישלמו לכם 1,000 שקל כל אחד, או 100 אנשים שישלמו לכם 100 שקל כל אחד. וזהו, הגדלתם את ההכנסה שלכם בעוד 10,000 שקל. זה עד כדי כך פשוט. האפשרות השנייה שאם אין לכם את הזמן הזה, תשקיעו את הכסף בשוק ההון. תלמדו איך עושים את זה כמו שצריך ותדאגו שילוו אתכם כמו שאנחנו עושים פה במכללה. צאו לדרך, תנו לכסף שלכם להתחיל לעבוד. המטרה שלכם היא לצבור תיק השקעות מספיק גדול שתוכלו למשוך ממנו כספים למחיה. זה תהליך וזה לוקח זמן, ולכן אמרתי לכם להתחיל עוד היום. מה שמוביל אותי לשלב הבא, ברגע שהגעתם למצב שההכנסות הצדדיות שלכם מכסות לכם את כל ההוצאות, אתם באופן רשמי הופכים לחופשיים. אתם יכולים לעזוב את העבודה שלכם ולהתחיל להתמקד ביצירת העושר שלכם. אז איך מייצרים את העושר? ברגע שיש לכם שקט כלכלי ואתם יודעים שאתם יכולים לחיות מההשקעות שלכם ותתחילו לפתח עוד מוצרים ועוד אפיקי הכנסה. אם עוד לא פתחתם עסק עד עכשיו, זה בדיוק הזמן שלכם. תמצאו משהו שאתם טובים בו, תפתחו מוצר טוב ואיכותי ותתחילו לשווק ולמכור. תזכרו, ככל שהמוצר או השירות שלכם טוב, לא רק שהלקוחות שלכם יהיו מרוצים, הם גם יספרו על זה לכל מי שהם מכירים. ואז החברים שלהם יהיו גם הלקוחות שלכם. אצלנו במכללה אנחנו מצרפים בין 40 ל-60 תלמידים חדשים רק מחבר מביא חבר. התלמידים שלנו הם השגרירים הכי טובים שלנו, מה שבאופן ישיר מגדיל את המכללה. ולכן תתאמצו ותייצרו שירות מספיק טוב שכולם ידברו עליו. ברגע שהעסק שלכם מתחיל לגדול, זה יהיה השלב להתחיל להביא עובדים, ולאט לאט להגדיל אותו. עד שרוב העבודה שלכם שם גם תהיה נמוכה, ושם תוכלו לעבור לשלב האחרון, שזה השלב שיגרום לכם להתעשר מאוד, וזה למצוא השקעות שמיועדות לעשירים בלבד. תבינו, כשיש לכם כסף קטן, אתם נמצאים במשחק של הקטנים שרוב האוכלוסייה שם. אתם חשופים רק לעסקאות הקטנות, וגם הרווח הפוטנציאלי שלכם הוא קטן. ברגע שאתם מייצרים מספרים גדולים, מיליונים בשנה, זה בדיוק השלב שאתם מתחילים להיחשף לעסקאות נדלן שלא ידעתם שקיימים, לעסקאות השקעה בחברות שדורשות סכומי כסף גדולים, שכל עסקה שם יכולה לייצר לכם רווח של מיליונים. ברגע שאתם במשחק של הגדולים, הצמיחה של הכסף היא לא נורמלית. ואני אתן לכם דוגמה. נניח וחסכתם במשך שנים 300,000 שקל, וקניתם דירה בשווי 1.2 מיליון. אחרי 5 שנים הדירה תהיה שווה 1.6 מיליון, שזה נשמע מעולה, זה 400,000 שקל רווח, אבל בפועל זה לא הרבה כסף. אם תחלקו את 400,000 ב-5 שנים שחיכיתם, זה יוצא עוד 6,666 שקלים בחודש, ופתאום זה לא נשמע הרבה כסף. לעומת זאת, תתארו לכם שלקחתם 4 מיליון שקלים ובניתם בניין. בעסקה כזאת, הכל הלך טוב. אחרי ששילמתם ליזמים ולקבלן ולכולם, אתם יכולים להישאר עם רווח של 10 עד 12 מיליון שקל. סכום שכבר יותר מעניין להרוויח בכמה שנים. וזאת הסיבה שהעשירים מתעשרים הרבה יותר מהר ממה שהעניים מצליחים. העניים תקועים בשלב אחד כל החיים שלהם, בזמן שהעשירים כבר בשלב האחרון. בעולם של מכפלות הכסף, ולכן אם אתם רוצים לצאת מהמשחק ולצאת מהשמונה 8,000 שקל בחודש, תיישמו את כל מה שאמרתי לכם בסרטון הזה, שלב אחרי שלב, ותתחילו ליישם. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, לא לשכוח לעשות לנו לייק, להגיב לנו, ולא לשכוח ללחוץ על הפעמון שם למעלה.